הפרופיל. והיום עושים לכם סרטון טיפה שונה. הסרטון הוא בעצם שאלות ותשובות. פלוס ולוג. מה שאומר, שנגיד אנחנו הולכות עכשיו... נגיד שאנחנו הולכות עכשיו לישון, אנחנו, גלי שואלת שאלה לדוגמה, ואנחנו עונות לכם. שחתתי? עלינו. חצובה. ונתקן אתכם כשנעשה איזשהו משהו ונגיד לכם שאלה ותשובה. ביי. טוב, אז עכשיו אנחנו עושות לכם את השאלות. אנחנו בעצם עונות לכם בכן או לא. אז, ואז אנחנו נלך להתקלח. טוב. ואת השאלה שלנו ניקח. אתכם. האם שיחקנו קלאש רויאל? לא. מה זה? משחק. אתם יודעים איזה קלאש רויאל? כנראה לא, לא נראה לי, אני לא מכירה. עכשיו השאלה של המקלחת. אוקיי. הרוב לא שיחקו קלאש רויאל. יופי. יאללה, עכשיו תעבור. האם יש לך אח או אחות מעצבנת? אופרי, מה תשתך? יש לי כאילו גם, הוא לפעמים מעצבן, לפעמים לא. דרך אגב, יש לי אח שהוא בכיתה ב'. אנחנו בכיתה ה', רק שתדעו. כן. ו... לא כל כך. לי יש בדודה שהיא גרה דירה לידי ויש לנו חור בדלת, בקיר, והיא נורא מעצבנת, אבל אין לי אח מעצבן. יש דלת. אז אופרי, נלחץ כן או לא? לא, נכון? הנה זאת. לא. לא, אוקיי. קשו, קשו, קשו. לערוב אין אחות מעצבן. וואי, אנחנו טובות. טוב, אנחנו יכולות להתקלח ונתקן אתכם שנצא. ביי, יוש. אנחנו יכולות להתקלח עכשיו. ולפני שאני אכנס, אנחנו נגיד לכם שאלות ותשובות. היוש. זה סבונים, נשמלא. אוקיי, אז גרי, בואי נראה מה השאלה הראשונה, ונחזור לכם עם התשובה. אז אנחנו אוכלות, אני סיימתי... אני אוכלת פסטה. צריכת פסטה. אפילו שאכלתי בצהריים ובפסולר. ועכשיו זה שעה... אני ממש קצרה לשמונה. לא יודעת. אוקיי. ונראה לכם מלא דברים מגניבים. ועכשיו צריך שאלות ותשובות כשאוכלים. פשטה חמה. אתה אוהב מרשמלו שרוף? חולה, חולה, חולה על מרשמלו שרוף. אני לא אוהבת מרשמלו שרוף, אני אוהבת מרשמלו כאילו במדורה, אבל לא אוהבת שהוא שרוף. מתכוונים לזה? לא, שרוף, שרוף. אני אוהבת שזה שרוף. תדאגי לשאלה. דלג על השאלה. נקסט. האם אתה יודע להחליף צמיג ברכב? שלוש, ארבע ו... לא. הרוב יודעים. טוב. בטח מבוגרים. אתם יודעים להחליף צמיג ברכב? תגידו. אלת, אז אני אראה לכם משהו מגניב. היום היינו בצופים, ועל כל הוגיה קיבלנו פלמינגו. וזה נראה סתם כמו פלמינגו, אבל עוד מעט נראה לכם מה הוא באמת יודע לעשות. שאלה. בלי קשר כרגל עם סעניין. אתה שחיין טוב? אמא, אני שחיינית טובה. כן, את? כן. יאללה, כן. הרוב כן. טוב, ניפגש שנעשה משהו כיף. עשה איי סקאי פסטיגל, סקאי היי, סליחה. אנחנו עכשיו רואות. נגיד לכם שהוא טוב, אבל אנחנו נלך לפסטיגל נראה לי. איזה נראה. רואי, צירף אותי לפסטיגל. טוב, אז אנחנו רואים את הפסטיגל, כמו שאתם רואים. האם אתה בוכה שאתה צופה בסרטים מרגשים? לא. לא, אני אף פעם לא בכיתי כשראיתי סרט. גם אני לא. בואי נעשה עוד שאלה. לא. נקס. הרוב כן. אתה אי פעם עשית חרם על ילד? לא. לא. אל תעשו חרמות, ממש לא נעים. וזהו. לא שיצא לנו. נחזור עליכם אחר כך. ביי. תקשיבו, קרה משהו מטורף. ללילי נפלו 10 שניים, והיום נפלה לה עוד שן. איזה? סחתן. לי נפלו גם 10 שניים, ובאותה דקה... באותו דקה, גם לי נפלה שן. 11. וירד לי מלא דם. 11 של שתי. יאללה, שאלה ותשובה על השן. יאללה, עכשיו שאלה על השן. את אוהבת להשתמש באימוג'ים? אופרי. אני מתה להשתמש. אני חולה על אימוג'ים. כן. ויאללה, בוא נעשה עוד שאלה. הנה מפזודים שלך. אימא, לי נפלה שן. מה זה? אחרי לגלי נפלה שן. אוקיי, יש לך צלקות? כן. יש לי, יש לי כאן מספטיים, את יכולה לצלם מהם? זה אותה שם רק בצד השני. כי יזירו אותך. טוב, בקיצור יש לי מספטיים, כי פעם הם קפצתי על הספטן, יש בגב. קטנה, ואז נפלתי על הקטע של השולחן. שאלה עם הפופיץ. השאלה היא... אני אשאל את השאלה. האם היית בקזינו אי פעם? מה זה קזינו?
אתם יודעים מה זה קזינו? טוב, נקסט. אוקיי. אתה חושב שאתה שמן? לא. לא? לא. חושב שאני נורמלית. אוקיי. מקווים שנהנת, אין לי פגיש בהמשך. טוב, אז אנחנו שם משחקות ספיד. טוב, שמענו. שנייה רגע. אוקיי. זה קלפים ענקיים, לא שמתם לב. כן. ומי שלא יודע מה ספיד, סיפור ארוך, אין לי כוח להסביר. זה משחק מהיר. וצריך לסיים את הקלפים כמה שיותר מהר. וזהו, אין לי כוח להסביר את כל החוקים, כל זה. וזהו. טוב, אז עכשיו עוד מעט אנחנו הולכות לישון, אנחנו הולכות למיטה. שעשר. ראשון באוקטובר. איזה כיף, אני חולה על הסתיו, אני שונא קיץ. אני אוהבת קיץ, אבל גיליתי דברים רעים על הקיץ השנה. היא כזה שמחה, אני כזה אפלה בעונות, לא באופי. אני הכי אוהבת קיץ בגלל הבגדים, בגלל שהולכים לבריכה, בגלל שנולדתי בחופש הגדול. כמעט ראו אותך. טוב, אז השאלה של עכשיו היא, השאלה של הולכים לשאול. טוב לגלוש בפייסבוק, מה אנחנו זקנים? לא. דבר שם זה לא כזה לזקנים, אבל... בסדר, זה להורים, אנחנו לא הורים, שאני כל הזמן עושה... אוהב תה יותר מקפה? אני לא אוהבת את שתיהם, אבל יותר טעים לי קפה מאשר אני אוהבת תה, תה זה יותר טעים לי. אני לא אוהבת אף אחד מהם. יאללה, דלג. ושאלה האחרונה על היום, אתה רוצה לשלוט בזמן? כן. כן, זה מגניב כזה. כן. טוב, מקוות שנהייתם, ניפגש מחר בבוקר. ביי, יוש. סבבי, שאלות סיום, דקה. אוקיי. אתה חושב שהחיים עוברים מהר מדי? לא, חיים קשים. החיים עוברים רגיל. הרוב אומרים של... לא, האמת היא, זה כמעט שווה. הם לא עוברים מהר מדי. אי פעם ממיתם במבחן? אין לנו, אנחנו במבחנים. אנחנו בבית ספר ממש נחמד, מסבבה, אבל אנחנו ביסודי, אז כאילו כשנעלה לחטיבת ביניים, אז זה לא היה ככה. אבל קיצר לא ראינו במבחן. ושאלת ביי ביי אחרונה, הרוב... יוב, זה חצי חצי. זה בול 50-50. באמת, ראי? האם הפרסת פעם בבית ספר? כן. זוכרת שכל יום ראשון הרגעתי? לא סתם הרזתי. מה זאת אומרת, אבל? שבשבועיים האחרונים, בחודש האחרון בבית ספר כל יום ראשון הברזתי. למה? פעם אחת היה לי רופא שיניים, פעם אחת הייתי חולה. יש סיבה, אבל. פעם אחת רציתי סתם, לא היה לי כוח לבוא, ופעם אחת היה לי צילומים. טוב. צילומים למה? לדרכון. בקיצור, אני לא הברזתי על בית ספר, זה ממש תלוי מתי. טוב. ביי, יוש.